לא צריך להתעורר, לא צריך לחשוב, לא צריך לחשוש, לא צריך להתפלל ולזעוק, לא צריך לעשות תשובה, לנסות לשנות את המעשים, לקדם את פני הרעה חלילה שלא תבוא, שבעזרת השם יתברך, כמו שעם ישראל עשו תשובה לפני אחשוורוש, אז ונהפוכו, אשר ישלוטי יהודים הם בשונאיהם. בשנייה אחת הקדוש ברוך הוא. תדעו לכם רבותיי, הגאולה מגיעה רגע כממרה. פתאום יבוא האדון אל ביתו. ומה זה פתאום? שלושה דברים אומרת הגמרא במסכת סנהדרין באים בהיסח הדעת. משיח, עקרב ומציאה. היסח הדעת, בלי שתחשוב. משיח, עקרב, מציאה. מציאה, ודאי באה בהיסח הדעת. אף אחד לא מתכנן היום בבוקר, קם בבוקר, אמר אני מתכנן היום למצוא מיליון דולר. בסדר. תהיה בריא שלך רפואה שלמה. מה דרו למצוא? מציאה באה בשיח הדעת, לא מתכננים. הקרב גם בא בשיח הדעת. אדם מרים אבן, לא שם לב, טאק! הקרב אומר לו בוקר טוב. זה גם בא בשיח הדעת. גם המשיח יבוא בשיח הדעת. פתאום יבוא האדון אל ביתו. בשנייה, בבם. אין שום דבר רבותיי, בום, פתאום יבוא האדון אל ביתו. אז מה האדם צריך לעשות? להיות מוכן. בכל עת יהיו בגדיך הלבנים, ושמן על ראשך על יחסר. תהיה מוכן, אולי עכשיו יבוא המשיח. איך יתפוס לך ככה? ואולי עכשיו יבוא המשיח. יתאר לך שהוא תופס לך, המשיח מגיע, הוא תופס לך באמצע עם אייפון. איזה פדיחה. תופס לך באמצע סרט. יגיד לך המשיח, מה אתה חי בסרט? מה אתה עושה? כל השבת לעסוק בתורה זה מה שאתה עושה? אדם צריך להיות, רבותיי, לא להיות שענן. צריך ביטחון, אבל שעננות מנלן. אנחנו צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא בשנייה מחסל את כל הגויים האלה, אבל צריכים להיות ראויים לכך. צריכים להיות ראויים לכך. אנחנו לא יכולים להיות שעננים ולהגיד, טוב, יאללה, יש לנו צהל.